לינוס, רק שתראי כמה שכולם אוהבים. לי מזל טוב עד 120, לינוס מזל טוב חיים שלי עד 120 ואחרי לי מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, כל מה שתרצי, ואם יש בריאות יש הכל. תודה אחת שלי, חיים שלי, אני אוהבת אותך, מזל טוב עד 120, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, באמת. מזל. אני שלך מלא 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 מזל טוב, ועד 120, שיתגשמו כל משאלותיי, המנהלת הכי בעולם, משוקה, מתה עליי. טוב, לא, לי זאת 120, עוד אותך מלא מלא מלא. אושר פיקניקי. בתים ובחצר ובחוף. 100. וטוב, אוהבים אותך לין. לין, מזל טוב, עד 120, שאת מאחלת הכי טוב בעולם, שתצליחי בהכל והכל והכל, ואת מתה עלייך. אוהב אותך. לין, מזל טוב. זה היה טוב שתשעה מסתכלים כמו שאת. עד 120, אני יותר. אני חתיך יותר. יש הרבה מזל טוב, שלושתנו נורא אוהבים אותך, זה לא נעים. אבל יאללה. אני אוהבת אותך הכי שיש בעולם, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שהכי מזל טוב שתקבלי כל מה ש... לי מזל טוב עד 120, שיהיה לך הרבה בריאות, אם יש בריאות יש הכל, אוהב אותך. מזל טוב עד 120. מזל טוב עד 120. מזל טוב עד 120. יש הכי הרבה מזל טוב בעולם, אני אושר, בריאות, ושכל מה שתרצי יתגשם. לין, מזל טוב. מזל טוב עד 120, שכל מה שתרצי יתגשם, ונתחיל לך את כל הטוב שבעולם, ונוי אין לדבר. גם זה נעלה! זהו, מתים עליך. מזל טוב, אוהבות אותך מלא מלא, ואין תורה. איזה כיף יום הולדת. מה רציתי יום הולדת? המון מזל טוב. תזכר שאגוסטין סיירה אומר הוא הבן אדם הכי יפה בעולם ושאני אבטח הכי הרבה בעולם ושאני תמיד פה בשבילך שאת הכי יפה בעולם. לי מזל טוב, הרבה אושר ואושר, שיהיה לך הרבה בריאות והצלחה ושכל מה שתרצי יתגשם, ותזכרי תמיד, אחרי שלך בן אדם בעולם לא יפריד בינינו ככה איתה. נו. מה עכשיו? לי מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב לי עד 120, מזל טוב חיים שלי, בריאות ואושר, אושר ואושר, הצלחה והצלחה. מזל טוב לי. לא רוצה, מזל טוב לי. נו! רק שתראי כמה אוהבים אותך. כפרות עם מזל! מזל טוב, נו. נו, אתה... מקווה שאהבת את המתנות ובכלל את הסרטון, כולם מאוד מאוד אוהבים אותך ואת הכי יפה בעולם, אוהבת אותך הכי בעולם.